בואי אליי, בואי. אבל שפייק מאוד אותך. יואו. לאמא, חברים, לא להשתגע. רגע. רגע, אני רוצה להגיד כמה מילים. נאום לילה! אתה חסר בבית, אני רוצה להגיד כמה מילים. נאום לעצמנו בבית! רגע, אני רוצה להגיד כמה מילים. תנו לו להגיד כמה מילים, אז תהיו בשקט בבקשה. כן. אני קודם כל רוצה להגיד כמה מילים. דבר ראשון, אני מתרגש. אני רוצה באמת להגיד לכם דברים שרואים מכאן לא רואים משם. רציתי, לא אכלתי, אל תשאלי איזה בלגן. הכל בסדר. אני אלך הביתה. לא, אני בבית בעצם. טוב, אני רוצה להגיד כמה מילים לכולם. באמת. לאומה יקרה, שכחת. נאום. טוב, הייתי לעשות את זה בזריז, אז אני רוצה להגיד באמת תודה רבה לכולם, לכל מי שהבין אותי והצביע לי, וכל האנשים שאני אוהב פה בבית, וגם האנשים שלמטה. תודה רבה לכולם. אני אוהב אתכם.
ידעתי שאתם מאחוריי כל הדרך הזאת, והאמנתי והרגשתי אתכם שלא חשבתי על המכאן, על העיירה הציורית הזאת, וסוף סוף יש לנו משהו שאפשר להתגאות בו, וזה העיר שלנו. יאללה רמדאן, ותודה רבה לכולם. אני צריך לקצר עכשיו כי אני עייף, אני רוצה ללכת לישון, קצת לנוע, עבר עליהם לא פשוט. ותודה רבה לכולם, באמת, ומחר תבואו בכיף ונהיה יותר רגועים ויותר שמחים. ותודה רבה לכולם, ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו משמח. יש בחורה בשם שירן מנחם שהיא בהיריון ועומדת להתחתן עוד שבועיים, וזה חלום שהתגשם, ויש לנו פה את החתן בר מצווה, בחור בשם ג'ימי פרכטר, ומזל טוב לכולם, ותודה רבה. מבחור פנוי מעט, סימן מספר, רק תגידי לי, מתי תשני, ערב טוב לך, רואים מודד, תגידי להכיר אותך לעומר, לך יש יופי, לי יש פרח, תחשיבו לכולם, אני בחור סימן מספר, רק תגידי לי איפה אמא שלו, הייתי שלי, אני בחור פנוי ואת סימן מספר, רק תגידי לי הייתי שלי, ערב טוב לך, אוי מותק. עצרו, אמא של ג'קי רוצה לעלות. חברים, תתפנו טיפה, היא רוצה לעלות ליד אמא שלו. תנו לה להגיד כמה מילים. בוא נעזור לאמא שלנו. חברים. תקשיבו כולם, אנחנו מודים לכולם. היום זה היום הראשון שג'קי הגיע. אם אפשר בבקשה, בכל לשון בבקשה, שאנחנו נסיים עם זה עכשיו וכולם ירדו למטה כדי לתת לו טיפה את הפרטיות שלו. בבקשה, תכבדו. אוקיי? קדימה, כולם למטה.